פרשת השבוע שאיתה אנחנו חיים השבוע זה פרשת וירא. וירא אליו השם. הראותו של הקדוש ברוך הוא אל אברהם אבינו בזכות ברית המילה. מה כל כך מיוחד בברית המילה שבזכותה הקדוש ברוך הוא נגלה אל אברהם אבינו? ברית המילה מסמלת את זה שיהודי מסוגל להוריד כביכול משהו מעצמו, לוותר על משהו, ואפילו לפעמים כביכול לחתוך בבשר של עצמו בשביל לעשות את רצון השם. הקדוש ברוך הוא לא נשאל חייו, והקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם בכפלי כפליים, מתגלה אליו, אם זה ברוחניות, במובן האלוקי, שהאדם זוכה להגיע לדרגות חדשות לגמרי, שהוא לא היה כלי אליהם לפני כן, ואם זה במובן הגשמי, בברכה המרובה, שהקדוש ברוך הוא משפיע על המציאות של האדם ועל כל מה ששייך אליו. הרבי אומר שהמילים שפותחות את פרשת השבוע, וירא אליו השם, לא כתוב וירא אל אברהם, אלא אליו. יש פה רמז, המילה אליו מיוחסת לכל אחד ואחד שקורא את המילים הללו. כל יהודי, ללא יוצא מהכלל, כשהוא קורא בתורה את המילים וירא אליו, מה הכוונה אליו? אליו בעצמו, אל אותו יהודי. אם רק היהודי מסוגל לוותר על משהו, ולפעמים משהו שברגע הראשון קצת כואב לו, והוא מרגיש שכביכול נדרש ממנו לחתוך מעצמו את הדבר, אבל הוא צריך לדעת שבזכות זה, וירא אליו השם בהתגלות ממש.